רכוש היום והבטח את המחר. השקע בקרקע חקלאית פרטית שתירשם על שמך בטאבו, ותהיה חלק מהקבוצה הכי גדולה במיזם הכי גדול בלב השרון או מרכז הארץ. בינות ליישובים ותיקים בעלי אוכלוסייה איכותית. רק 7 קילומטרים מצומת דרור הסמוך למיזם לצומת רעננה. גישה לכבישים מהירים 2, 4 ו-6. בין הרוכשים, רואי חשבון, אדריכלים, עורכי דין, מרצים, רופאים, עובדי הייטק, תושבי חול, ארצות הברית, גרמניה, שוויץ וגאנה. הצטרף למיזם הגדול המתוכנן על ידי אדריכל ומתכנן ערים מהמובילים בארץ. חולם על בית פרטי? בסביבה ירוקה? רוצה לגור בסביבה ירוקה ולהישאר במרכז הארץ? רכוש היום והבטח את המחר. השקע בקרקע חקלאית פרטית שתירשם על שמך בטאבו, ותהיה חלק מהקבוצה הכי גדולה במיזם הכי גדול בלב השרון או מרכז הארץ. בינות ליישובים ותיקים בעלי אוכלוסייה איכותית. רק 7 קילומטרים מצומת דרור הסמוך למיזם לצומת רעננה. גישה לכבישים מהירים 2, 4 ו-6. בין הרוכשים, רואי חשבון, אדריכלים, עורכי דין, מרצים, רופאים, עובדי הייטק, תושבי חול, ארצות הברית, גרמניה, שוויץ וגאנה. הצטרף למיזם הגדול המתוכנן על ידי אדריכל ומתכנן ערים מהמובילים בארץ.